שקידשנו בתפותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בעלות הזמן הזה. בוא תעשה את זה. אמן. אתם כולכם מאוד מאוד מרגשים, ו זה מין התעלות רוח להיות פה היום איתכם, עם הנוער ועם המטפלים ועם הדואגים. אז תודה רבה לכם, באמת מלאכת קודש. תודה. אתם פשוט מקור להשראה. לא סתם בפרשת השבוע שתהיה אנחנו מדברים על יוסף הצדיק, יוסף אבינו, שהוא בהתחלה התחיל את דרכו בבית האסורים במצרים, ותוך כמה שנים עלה לגדולה והוביל את המדינה והציל את העם היהודי. זה סיפור שיש בו לקח גדול. בכל אחד מכם יש אור גנוז שיכול לשנות את העולם. אז תתמידו ותאמינו ואל תיקחו ללב. אני יודע זה קשה נורא, אבל אני באמת ובתמים מאמין בכם, ואנחנו שנינו מאמינים בכם, וגם אלם, שזאת מערכת נפלאה. אנחנו מלווים את העמותה הזאת המון שנים. כל אחד מכם יכול להגיע ולממש את החלום שלו ושלה הכי רחוק שאפשר. אנחנו רואים אנשים שהגיעו למימוש חלומות ולעשיית טוב ולמנהיגות ולהשפעה על הסביבה. והמנהיגות זה לא בכך להיות נשיא, למרות שאני מאחל לכל אחד ואחד מכם להיות נשיא. אלא מנהיגות זה השפעה במובן זה שאתה בוחר להשפיע על סביבתך לטובה וללכת עם מצב מצפונך או מצפונך. ואני יודע שמה שאתם עושים זה מעשים גדולים, כי אתם עוברים תהליכים לא פשוטים, ואני יודע גם שנשמע עליהם. אז אנחנו שמחים להיות כאן. אנחנו באמת מאמינים גדולים באלם, זה ארגון נפלא. תודה לך נווה ולכל ההנהלה וכל מי שעושה במלאכת הקודש, לכל העובדות והעובדים, שכן כל המציל נפש אחת הציל עולם מלא, אתם מצילים הרבה מאוד עולמות. תודה רבה וחג שמח. אני הגעתי לאלמה ממש שבר כלי, בלי מלא כדורים פסיכיאטרים, אחרי אשפוזים רבים, אחרי ניצול מיני של שנים. ופשוט לאט לאט קמתי על הרגליים, התאוששתי. נתנו לי הכל, נתנו לי הרגשה שאני שווה, הרגשה שאני יכולה לעשות משהו עם עצמי, שאני לא חולת נפש. ופשוט אני היום יותר מחייכת, יותר חיה. כאילו לא שהכל מושלם, אבל אני מבינה שהכל יהיה יותר טוב. הם יהיו בשבילך תמיד שאתם צריכים, והם מרימים על רגליים, הם מחבקים ואוהבים והם מבינים. הם פשוט, זו עמותה מדהימה שהלוואי שעוד הרבה צעירות יקבלו אותה, אבל באמת, אין מילת. לפני 4 שנים הייתי במרכז העיר ופגשתי חברה טובה שלי. היא בדיוק התכוונה ללכת למקום שקוראים לו אלם. היא אמרה לי שיש שם פופים, כמובן גם מתנדבים מדהימים ואוכל, אבל הפופים כבר סגרו את הסיפור. הגעתי למקום עם מתנדבים הכי מלא שמחת חיים שבאמת ראיתי בחיים שלי. כל אחד מהם הם אנשים פשוט מדהימים שהתנהגו עליי כמו צורה שלא התנהגו עליי לפני כן. לרמה שבאמת הופתעתי שיש אנשים כאלה. בעיקר עם הצורת חשיבה שהייתה לי באותו הזמן. הייתי בתקופה לא טובה בחיים שלי. לא ידעתי לאן אני הולך, הוא מגיע. אני רוצה לעזור לעשות את העולם הזה למקום יותר טוב. רוב החיים שלי בתי ספר ציבוריים פגעו בי, ולא הצליחו להבין אותי ואת הצרכים שלי. היו לי בעיות כעס, שפטו אותי, אמרו לי שאני לא אצליח, והמורים שלי בבתי ספר הקודמים אמרו לי עד שלא יצא ממני שום דבר. עד שהגעתי לבית ספר הדמוקרטי, שם עזרו לי לאבד מחשבותיי ורגשותיי, הבנתי דבר אחד, שלא צריך לשפוט אדם לפי היכולת שאין לו. בראבו. אבל אני רוצה להגיד לכם שבחדר הזה יושבים הגיבורים והגיבורות האמיתיים, כי כל מי שיושב פה חי חיים מורכבים, נתקל בקשיים, אבל בזכות החוזקות שלהם והרצון ובאמת הכוח להמשיך הלאה, הם הגיעו למקום אחר והם יספרו לכם את זה היום. ולכן מבחינתנו הם ניצחו.